מה עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה מהמסגד? יישבר. יישבר? אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא הלך. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? יש עוד זעם. זעם? אני רוצה לרצוח. מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מרחם עליו, שאתה לא מתחרדים. למה אתה מרחם עליו? שאתה לא מתחרדים, מה הוא מפסיד? הוא לא הולך בדרך כלל. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים. חלק ערבים, חלק... כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עבדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמחווה, כל הערבים ימותו, וחלק מהם יהיו עבדים. הנה, קיבלת את כל הסיפור שלך.